מה זה בשולים? איך אתה יכול לדעת שזה בשולים? אולי זה היה בכוונה. נכון, זה אפשר לדעת. תראה, גם מוזר שזה קרה יומיים ברצף. לא, בעצם לא אפשר לדעת. אחד ואז עוד אחד, לא מחכים. למי זה מוזר? אני לא יכול לדעת. לי זה מוזר. אה, לך זה מוזר. אז מה השאלה? אתה מזדהה איתו. בשנה האחרונה... קודם כל, מה זה אומר? לא, מה השאלה אבל? איך זה יכול להיות? מה את חושבת על זה? לא, אתה שאלת משהו שאני תכווין את מה השאלה. קודם כל, מה זה אומר? מה השכל שבדבר? איך זה יכול לקרות כזה דבר אחר? אה, שכביכול מנקים אותו מזה שכביכול... לא, בוא נקצת כלום, איך יכול להיות? קודם כל, בסיס, לפני מגיע לעונש, לא מגיע לעונש. שמאוד אוהבים את הילדים ושוכחים. כן, איך זה יכול לקרות באמת? להבדיל, יש כאלה שוכחים מכשירים. מה שוכחים? להבדיל, מה שוכחים? מכשירים פלאפון. נגיד שוכחת פלאפון ברכב? אני גם חושבת ככה. פלאפון ברכב. מה? הוא לא מדבר. טוב, התופעה. למה? הטלפון יכול, אם אתה תשכח אותו ברכב, מישהו יכול לפרוץ לרכב. אבל הכלב. לא, אבל בדרך כלל אומרים ששמים את הילדים שלהם ברכב, אז אומרים, אני ארד רק רגע לשנייה, וזה אם הילד הוא התחיל לסרבל אותי, אני אעשה בטיק טק. ואז על הדרך הוא הולך, קונה משהו, ואז הדעת שלו מוסחת לגבי איזה משהו, קונה. וזה קורה. זה קורה בעצמו. ומה זה אומר בעצם? שהוא לא אוהב את הילד ב-100%. מה? שהוא לא אוהב את הילד ב-100%. ב-100%? הוא לא אוהב את הילד גם ב-50%. זה אומר שהוא לא חשב מה היו לקרות... תראה, יש פה אבא לילדים. הוא אומר לך את הדברים כהווייתם. אסביר לזה עוד פעם. מה? מה שהסברת קודם. מה אמרת? שהוא שכח אותו בגלל שהוא לא אוהב אותו ב-100%. מה קשור 100% אבל? כמו שאמרתי, לא? נכון, אבל מה קשור 100%? זה לאו דווקא 100%. אז לא 100%, אז הוא לא אוהב אותו כמו שאנשים אחרים שלא שכחים את הילדים שלהם באות. הוא לא אוהב אותו כמו שהוא אוהב את הפלאפון שלו, נגיד. כן. למה? גם את הפלאפון שלו יכול לשכוח. מה אתה שוכח יותר? אתה יכול לשכוח את הפלאפון. אמרו, כדי שלא תשכח את הילד, תשים לזה את הפלאפון. כן, נכון. לא, ואתה יכול לשכוח כאילו... מה השכל שבדבר? מה השכל שבדבר? מה עומד מאחורי הסיפור הזה? שאתה מתייחס לילד לפעמים, כאילו זה חפץ, כמו שאתה יכול לשכוח פלאפון, או אתה יכול לשכוח איזה תיק. פלאפון אתה לא יכול לשכוח. התיק או איזשהו חפץ אחר, אז אתה גם יכול לשכוח את הילד של חברות. את הטלפון אתה לא יכול לשכוח. למה אתה לא יכול לשכוח את הטלפון? כי אתה צריך אותו. את הילד אתה יכול לשכוח, כי אתה לא צריך אותו. הסיבה שההורים שוכחים את הילד, זה מראה את הבלוף של האנשים. כי הם משחקים אותה כאילו אנחנו אוהבים את הילד, ואת זה החיים שלנו, בלה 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 בלה. אבל אם זה היה כל כך חשוב לך, לא היית שוכח. דבר שבאמת חשוב לך, אתה לא שוכח. יכול להיות שישכח את עצמך ברכב? לא. יכול להיות שישכח את הרגל שלך ברכב? לא. אין, מה שחשוב לך, אתה לא שוכח. אתה חושב על מה קורה איתו, הוא בסדר, הוא בסדר. אם לדוגמה נגיד אתה צריך לקחת תרופות, אתה יודע שאתה צריך לקחת תרופות, ואם לא התרופות האלה אתה לא לוקח אותן, אתה מת. יש מצב שאתה תשכח את התרופות ברכב, ואין, אתה כל הזמן זוכר. אגב, מה יהיה בעוד שעה שאני צריך תרופות? צריך שהתרופות יהיו עליי, לידי. למה? כי זה חשוב לך. אבל מה האמת? האמת היא שחלק גדול מההורים מתייחסים לילד שלהם כאל משימה. יש משימה שצריך לבצע, ואם אפשר להיפטר מהן יותר טוב. אז ברשימת המשימות האלה, זה לא המשימה הכי חשובה. זה כל הסיפור. זה מראה שההורים לא באמת אוהבים את הילדים שלהם. זאת האמת. אין בלתה. אם זה חשוב לך, לא היית שוכח. אם חשוב לך משהו, אתה לא שוכח אותו. מה שחשוב לך, אתה לא שוכח. אין אפשרות לשכוח דבר שחשוב לך. דבר שהוא מחויב, אתה לא יכול לשכוח אותו. עכשיו, מה קורה אצל הבן? אומר, היה לי הרבה משימות, הרבה דברים על הראש. מה קשור משימות? למה הילד שלך זה משימה? בדיוק אני צריך לקחת אלה לגן, אבל זה משימה, כי אתה מראש מתייחס לכל משימה. אם נגיד היית צריך ללכת למסעדה, למה היית שוכח שאתה צריך ללכת למסעדה? אתה לא שוכח. מה שכחת? שאתה דבר שאתה לא רוצה לעשות. אם לדוגמה נגיד, בן אדם נגיד יצא בדייט, הוא יוצא עם מישהי, יכול להיות שהוא ישכח את המחורה ברכב? לא. למה זה לא יכול להיות? אתה אומר, היא חלק ממני, כאילו, איפה היא? מה קורה איתה? איך שכחת את הילד שלך? כאילו, מה זה, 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 זה צריך פה מאחורה, נטפל בו, שם נמצא. לכן שכחת. בדיוק, זאת האמת.
ושומרים, זה יכול לקרות לכל אחד וכל זה, זה שקר. זה יכול לקרות לכל אחד שלא אוהב את הילד שלו, נכון? מה האמת? האמת היא שהורה ששוכח את הילד שלו ברכב, אז אומרים, בגלל שהוא שכח את הילד הוא כבר קיבל את העונש שלו. זה גם כן לא נכון, הוא לא קיבל את העונש שלו. או ש... ואומרים, נגיד, לא נכניס אותו לכלא כדי שלא ייפגעו שאר הילדים. אז כל אחד שרצח את הילד שלו, שגרם למוות ברשלנות של הילד, אל תגיד, תעשה חוק גורף לכולם. מה זה משנה איך הוא הרג אותו? מה זה משנה אם הוא הרג אותו ככה או ככה? מה זה משנה אם הוא משאיר את האש דולקת בבית והילד נפל האש ומת, או שהוא משאיר חומר רעיל והילד שתה, לאם הוא שוכח את הילד הזה. מה ההבדל? מה ההבדל אם בן אדם שם את התינוק על החלון והתינוק הוא נופל, שיגידו הוא לא יכול לגדל את ילדיו וצריך לקחת לו את הילדים, לבין אם הוא שכח את הילד ברכב, מה ההבדל? שניהם זה מראה שהם לא מספיק חשובים לו. אלא מה? אלא מה? אז מה השכל שבדבר? אלא מה? שאנשים לא מוכנים להודות שבאמת הילד לא היה חשוב, כי זה כאילו קונצנזוס כזה. לא יכול להיות שהילד לא חשוב לי, אז בוא נגיד שזה חשוב לי וזה לא באשמתי. זה כאילו כמו נגיד, תגיד מישהו אחר פגע בו. אם עכשיו אתה הולך ברחוב, וברכב ודרס את הילד שלך, אפשר להשאיר אותך על זה? אומרים לו, הוא כבר קיבל את העונש. אז מה שאנשים מנסים לעשות זה לגדל תחרות על מישהו אחר, להגיד, זה לא דומה, אני לא גרמתי לזה, מישהו אחר גרם לזה. אבל זה הרשלנות שלך גרמה לזה. ולמה הרשלנות? כי אתה לא באמת, כי אתה מתייחס לילדים שלך כאל מטלה. אתה לא באמת אוהב אותם, לא באמת מעניינים אותך, וזה לא משנה מה תספר, אם זה היה חשוב לך לא היית שוכח. כמו שאתה ביום חם לא תשכח לשתות, לא יכול להיות שתשכח את הילד שלך ברכב. אין דבר כזה, לא קיים מציאות. אלא אם כן הוא לא באמת חשוב לך. ולא משנה מה אתה תספר, הוא לא באמת חשוב לך. לא משנה מה תספר. נכון, ובעצם זו המניפולציה הכי גדולה כשאומרים מה זה יכול לקרות בכל אחד. למה? כי הם יודעים בתוך תוכם, כי הם יודעים בתוך תוכם שהם לא באמת אוהבים את הילדים שלהם. כי הם יודעים את זה בתוך תוכם. כי הם יודעים את זה בתוך תוכם שהם לא באמת אוהבים את הילד. הם יודעים בתוך תוכם שכשיש לך יום עבודה, העבודה שלך יותר חשובה לך מהילד. יודעים את זה. לכן עושים קונצנזוס, אפילו על רצח של ילד, אם זה פופולרי, אומרים זה בסדר, הוא כבר קיבל את העונש. אם זה לא פופולרי, אומרים צריך לקחת לו את שאר הילדים. כמו לדוגמה, נגיד, אחד לקח חיה, שחט אותה, ועשה אותה על האש. אמרו בסדר. לעומת זאת היה אחד אחר, לקח ציפור, שם אותה על האש, בשל אותה שהיא חיה. אמרו, מה אתה רוצח ציפור? מה זה משנה אם הוא הרג אותה ככה או ככה? מה זה משנה? עכשיו האריה שטורף אותך, הוא טורף אותך, אוכל אותך גם כשאתה חי, הוא לא מהורג אותך קודם, אם הוא הורג אותך זה רק כדי שלא תזוז. זה הסיבה. האריה בעיקרון, הוא, אם אתה לא תזוז, הוא לא יהרוג אותך קודם, הוא קודם כל אוכל. למה? הוא אומר, למה נתאמץ להרוג אותו? בוא נוכל. עכשיו, אלא מה? גם בן אדם. אתה רוצה לאכול את החיה, תאכל את החיה. עכשיו, למה בדרך כלל אתה הורג את החיה? אתה הורג את החיה לא מתוך אקט של רחמנות. כשבן אדם נגיד עושה על האש, הוא הורג את החיה, זה לא משהו מרחם עליו, הוא אומר, אני לא רוצה שהיא תרגיש שהיא נשרפת על האש. אתה פשוט אומר, בשביל אותה נוח. במקום שהיא תזוז ותתפרע, קודם כל נהרוג אותה, אחר כך נעשה למסודר. אבל מצד האמת, אם אחת נגיד לא הייתה, נגיד לדוגמה, לא מתנגדת, אתה אומר, גם כשהיא חיה, אתה עושה אותה לאש לצורך העניין. אותו דבר. מצד האמת גם שזה חי על האש. איך אני מראה? אני מראה שבטבע נגיד. נכון, אני מראה בטבע, אני מראה בטבע, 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 האריה אוכל את החיה, גם את הבנך, לא, אני אומר, הוא גם אוכל פיזית, אוכל את הארוחה, גם תוך כדי שהפרה, או מה זה לא יהיה חי. שינה, חיה. נכון, זה לא מפריע לו. העיקר שהיא לא תזוז. אם היא זזה, הוא הורג אותה. עכשיו, אז אותו חייל שלקח את הציפור הזאת, מכירים את הסיפור? כן, מגן אותה לא. ככה, זה חייל שצילמו אותו, לוקח ציפור ומתנגן אותה על האש. לא, בשמן. בשמן. כן, וואו. ואם הוא היה לפני כן חותך לה את הראש ואז עושה אותה בשמן, זה משנה? מה זה משנה? כן, מה זה משנה? רגע, עם הכנפיים, הכל? אבל כאן היא סובלת. אני רציני אדוני. אבל יש כביכול זה לא מניפולציה על הראש. ששוחטים את הרלבן, זה לא סובלים. אבל יש סובלים מניפולציה. אז מה הטענה אומרת? שאתה הורג את החיה בשביל שלא תסבול, זאת באמת האמת? נכון.
אם זאת הייתה האמת... זה מניפולציה, כי בכל שהמצפון שלנו יהיה נקי, אז זה שחיקה או משהו, שיש שחיקה... אבל באמת, לא, למטרת אכילה. לא, אבל אם את... לא, הם גם צילמו את זה לתחקו. עם הכנפיים, עם האור, עם הכל. אם היו עושים על האש ומצלמים וצוחקים, זה בסדר? מה, נוצות? אה? לא. אז מישהו אמר למה עשו על האש? לא, זה דחוף היה? לא, כולם עושים ככה. אה, כי כולם עושים ככה, יפה. אם היו, נגיד, מצלמים את המצדים איזה... מצדים איזה צבי, שוחטים אותו ועושים אותו על האש. זה לא התעללות. אין התעללות. עכשיו, השחיטה היהודית נפסלה כי היא שחיטה לא הומנית, נכון? עכשיו, אם כולם מפריע להם באמת הקטע שזה לא הומני להתעלל בחיה, צריך בכלל לפסול את השחיטה היהודית. כי גם כן לא הומנית, יש שחיטות יותר טובות. מיד, יש לי שאלה. נכון. רגע, אין עניין של הסבל. נכון, אז הנה, אמרתי לך, אם באמת מה שמפריע זה הסבל, אז איך בכלל... לא, מי זה מה שמפריע הסבל? הסבל, מה שהוא... רגע, תחכי. אז איך מותר לעשות שחיטה יהודית? למה, למה, למה? מה ההבדל? אם אתה נגד התעללות בבעלי חיים ושחיטה יהודית, פסולה. לא, אני לא נגד. רגע, יש לי... אני אומר שברגע שאני רואה אותו סובל, השמן קופץ לו והוא סובל, אני מעדיף להרוג אותו לפני, ואז בסדר. אז הוא לא סבל. אין לי בעיה, לא, הוא לא סובל. אולי הוא מעדיף לחיות כמה שיותר, אולי הוא אומר, עדיף לי שתשאיר אותי בחיים כמה שיותר, מאשר שתשחט אותי בבת אחת, אולי זה הפוך. אבל אני עושה את זה עליי, אני הייתי מעדיף שיהרגו אותי ולא לסבול בשמן. באמת? זה לא נכון. אני אוכיח לך. אם היית אומר, הכי טוב זה למות, רק לא לסבול, היית מתאבד עכשיו. אתה אומר, לא, אני מעדיף למשוך את זה כמה שיותר, ואני אקח תרופות עד שאני אגסוס, ואני לא אוכל, רק אז אני אמות. לא, אבל יש מקום, יש... הנה, קח, רגע, רגע, קח, רגע, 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 שנייה, שנייה. מה ההפך של בן אדם, של ציפור ששמים אותה בשמן? מה השכל הנגדי של זה? תרופות מאריכות חיים. המתת חסד אסור. למה מתת חסד אסור? לא, אנחנו ניתן לו להתעלל, ושהמערכת שלו תקרוס, וזה, וזה, עד שהוא ימות. אבל בחוק, אבל בחוק במדינה, בחוק. החוק אני מסכים שהוא כזה. רוב האנשים יגידו לך, רוב האנשים יגידו לך, אין המתת חסד. אם הייתי עושה את החוק, הייתי מרשה למתת חסד. אני רק מראה שמצד אחד, אם מישהו יעשה המתת חסד, יגידו הוא רוצח. למה, למה? כי עדיף לחיות כמה שיותר, אפילו שאתה סובל. אוקיי, אז גם הציפור מעדיפה לחיות כמה שיותר, היא אומרת, אם אתה כבר הורג אותי, אל תעשה את זה במת אחת. שים אותי באש עד שאני אמות. נכון, זה... מה ההבדל? זה אותו דבר. מה ההבדל? מה עדיף, שתחיה כמה שיותר או שתסבול כמה שפחות? תסבול כמה שפחות. אם שתסבול כמה שפחות, אז קודם כל, אז למה שחיטה יהודית מותרת? ודבר שני, ודבר שני... מה זה, השחיטה יהודית לא... אין פה סבל. זה הרבה מאוד סבל. אתה רואה את זה מה השחיטה יהודית. או, איזה סבל יש. אז יש מדינות שזה לא חוקי, כי זה לא שחיטה הומנית. שים את חוש. אתה לוקח סכין לתרנגולת, אתה נותן לה רק כאן בזה, בוריד, והיא עוד מפרפרת אחרי הזה, ועוד תולים אותה ברגליים שלה עד שהיא זה. זה שם. אה, כשהיא מפרפרת זה עצבים, היא לא חושה, זה עצבים. לא, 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 היא עוד חיה, היא עוד חיה, היא עובד בזה. לא, זה עצבים, היא חיה. שום עצבים, היא עוד הולכת. היא עוד הולכת, אתה בגלל שיש לה עצבים, נכון? זה לא נכון. ככה קצת עושים איזה... ככה בבריד. אבל כשתחותך את ליטה, תחותך לי את הליטה בלב. לא, אבל לא עדיף מכונה, וישר מורדים לתרוש. עדיף מכונה, וישר מורדים לתרוש. את רואה אותה עוד תלויה רגל. אבל תראי, למשל ליטה, את חותכת את הרגל באצבעות הזנב, היא תפרפר כולה. כאילו, את תראי עוד שעה, שעתיים, את האצבע, את הזנב, ובכלל היא מותקת ראש, הכל, היא חתוכה. אוקיי, בסדר, אבל לזה קודם קשר, את מבינה, לזה... אני בקיצור מנסה להראות לכם את הצביעות של האנשים. אף אחד פה לא באמת מחפש את האמת. כל אחד זה לפי הפופולרי. אם זה פופולרי זה בסדר, לא פופולרי זה לא בסדר. וזה מזכור את השלב. אותו דבר עם ההורים ששוכחים את הילד שלהם ברכב. אותו דבר. ויבוא יום שגם יהיו הורים שירצו להרוג את הילד שלהם והם יעשו את זה ברכב וחום. והם אחר כך הם ישחקו אותה. כמו שהיו הורים שבאמת הרגו את הילד שלהם ואחר כך אמרו לשם הלך לאיבוד וזה וזה והתברר שאולי הלך לאיבוד אתה הרגת אותו קודם והכבדת את הגופה, נכון? היו את הסיפורים, שמר הילד שלי נעלם, אז גילו שהוא בכלל הרג אותו קודם. אותו דבר גם יבוא יום שגם הורים ישאירו את הילד ברכב ויגידו הוא נעלם, שכחנו אותו, ואוי מה קרה, מה קרה? אותו דבר. למה? כי אמרו שהוא פטור מעונש. איפה נשמע שרצח או גרימת מוות של מישהו תהיה פטורה מעונש? איפה זה נשמע כזה דבר? איפה זה נשמע כזה דבר? בקיצור, החוק סידר מפלט לכל מי שרוצה לצאת מזה. למה, למה, למה? כי לא נעים להם להודות שברמה החברתית, כי למה? כי לכולם זה יכול לקרות. זה הסיבה.
וגם שואלים, טוב, כולנו יכולים להרוג ככה, טוב, אז מה, זה, זה כמו נגיד שיש חוקים שחברי הכנסת מעדיפים לא לחוקק כי זה יכול לפגוע בהם. אם נחוקק, נגיד לדוגמה, שמישהו שנעשה בפלילים לא יכול לחזור לפוליטיקה, אז ידפוק אותנו, כי הם יודעים שמחר יכולים להשאיר אותם בפלילים. אין סיבה. כמו שלא ראית את ה-10% מהסבורת. נכון, כל מיני כאלה, נכון. טוב, מה אתה אומר, אדוני? לא, יש לי שאלה, כן. מה השאלה? אבל קורה גם בן אדם באמצע נהיגה נגיד שוכח בכל התאונה. על עצמו. לא נכון. שוכח? לא יודע, תאונה, נתרחשת... באשמתו? בטעויות לא באשמתו. אבל יש הרבה תאונות שמתאויות ממש. אוקיי, אז הוא מקבל על זה עונש. עונש לפעמים שהוא מת בעצמו. נכון. לא, אבל אני אומר, כאילו... זה לא בהכרח שזה... חוסר אהבה או משהו כזה. בהכרח. לא, עובדה זה כלפי עצמו גם כן. בהכרח. אם היית אוהב את החיים שלך... מה הכי יקר לבן אדם? זה החיים שלו. לא נכון. אם היה הכי יקר לך החיים, לא היית נוסע בכביש. אתה מגדיל את הסיכוי שלך למות. אבל גם אני יכול למות. מה? אבל אני יכול למות. באותו סיכוי. באותו סיכוי או לא? כשאתה עולה לכביש, יש יותר סיכוי למות, נכון? יפה. נו, אז... אז אם היית אומר, אני המחויב שלי, זה כמה שיותר לחיות, היית לא, היית גם נוסע בכביש. נכון. בסדר, אבל... הבנתי מה קשור לגימון. ואתה עכשיו עושה את המניפולציה הזאת? לא, הוא היה סיכוי לכתוב. לא, לא, אני... אתה אמרת שהבן אדם הכי חשוב לו זה החיים שלו, אז אם הכי חשוב לו, איך הוא עושה תאונה? תשובה, מה האמת? שזה לא הכי חשוב לו, אם זה הכי חשוב לו, למה מדבר בטלפון? הוא לא זה, לא שם, הוא עושה הרבה דברים. אנחנו לא מצפים שהוא... שאתה אוהב יותר מעצמו? אין בעיה, שיגיד נכון, אני לא אוהב את האלה שלי מספיק. תגיד את האמת, אין נכון, אבל תגיד את האמת. למה אתה מסתיר את זה? למה אתה אומר, לא, אני אוהב את האלה שלי יותר מכל, אבל קרה. אין קרה, אם היית אוהבת יותר מכל, היה קורה. מה שבאמת חשוב לך, אתה לא שוכח. משהו באמת חשוב לך, אתה לא שוכח אותו. אין דבר כזה, אין אפשרות לשכוח מה שחשוב לך. אבל מה, בסדר, אבל... טבע העולם שכן שוכח. לא, אני לא סוגם להגיד לעצמם שהם באמת לא אוהבים את הילד, אז... תגיד את האמת, תגיד את האמת נכון, הוא לא מספיק חשוב לי, אני מזניח את הילדים שלי, לא מספיק אוהב אותם, וצריך לקבל על זה עוד. מה שגרמה למוות של הילד? אולי פרנס אתה מפרנס את עצמו, בסדר, אבל לא מספיק. אם הורה היה גורם גרימת מוות ברשלנות של ילד, לא באמצעות ששוכחים אותו ברכב, זה בסדר? תלוי, אתה יודע מה זה גרימת מוות ברשלנות? יש מושג כזה. אם הורה גורם למוות של הילד שלו ברשלנות, אבל לא בזה שהוא שכח אותו ברכב, זה בסדר? זה לא מקבל עונש? מקבל. אז למה פה לא מקבל? אז למה פה לא מקבל? חשבתי על זה שעדיף לו לקבל. מה? חשבתי